היי לכולם, היום אנחנו הולכים לבשל פשוט עם אודליה 2. והפעם הבאתי את האחת והיחידה שלי, זאת שבזכותה אני קיימת, אמא שלי. שלום אמא. הבאנו לכם כמה מתכונים של לביבות, סופגניות, ספינג', מה שרק אפשר, והכי חשוב זה לציין שהכל מאוד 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 פשוט. אז מה אנחנו הולכות להכין עכשיו? סופגניות. בצק של סופגניות ולביבות. נכון. בבצק אחד אנחנו מביאים לכם שתי מתכונים. גם של לביבות וגם של סופגניות. יאללה, אמא, בואי. יש לנו קילו קמח. נכון. שתי כפות שמרים יבשים. קורט מלח. קורט מלח. חצי כוס סוכר. בבקשה. וגרדת לימון. ושתי ביצים. ויש לנו כמה מים? לפי הצורך של... אנחנו מתים על זה לפי הצורך. זה בערך 3-4 כוסות מים. אוקיי. כן. וחדה. ז'וז'. טילתה. ואתם רואים איך להשים? אפשר גם עם מיקסר, נכון? אבל אנחנו של פעם. לחוש את הבצק. נכון, להרגיש את הבצק. הבצק שלנו מוכן. אני עוטפת אותו בניילון נצמד, רחב במיוחד, בפעולה אחת אתם יכולים לראות. קבלו, אופה, סגירה, שקוף, אטום כמו שצריך. הוא גם נותן לי את התפיחה, כי הוא באמת אטום. עכשיו לנוח במשך 40 דקות, ואז אני הולכת לעשות את הצורות של הלביבות והסופגניות. אל תלכו, תחכו, שווה לכם. אחרי שהבצק תפח לי, אתם יכולים לראות, תראו איזה חמוד. אני הולכת לרדד אותו על המשטח של הנייר אפייה, טיפ ממני, אין נוח מזה. לא מלכלך, פחות בלאגן, סדרס, מסיימים, מרימים, ישר לפח. טיפה קמח, מפזרים, תראו את הבצק, תראו איזה מושלם הוא. אודליה, מה זה המערוך הזה? אמא, זה מערוך, את מכירה את הבתים של הסבתות? איזה בושות. אמא, תרדדי. את יודעת שאני מעלה סטורי ואני מראה להם מתכונים, אז תמיד אומרים לי, אודליה, תקני מערוך חדש לקנות לך? מה? זה להם לא. אם הייתי יודעת, שכחתי, הייתי מביאה לך. אמא, גם תיקח את זה לבית שלה ואז תעביר להלין. כן, זה הכי כיף. טוב, אז אנחנו מרדדים. כן. בעובי של סנטימטר. אוקיי. בסדר? וקורצים. עכשיו תראו איזה יופי, איך אנחנו מאלתרים כלים בבית לסופגניות וללביבות. זה עכשיו יכול לשמש לסופגניה, אבל אם אני רוצה להפוך אותה ללביבה, אני פשוט לוקחת את הזה של הנרות וקורצת באמצע. בבקשה, תראו איזה יופי. אפשר להשאיר אותו גם ככה. נכון. התפחה כפולה ולטיגון. יפה מאוד. את הסופגניות הקטנות נשאיר. לילדים בני השנה. עכשיו עם כף אני לוקחת שמן ומשפריצה עליו מלמעלה. לביבה חמה ומתוקה. וואי, אמא, איזה מושלם. וואי, הריח. עכשיו, הלביבות שלנו הן כמו דונאץ. אתם יכולים באמת, כדי להסיק את הילדים, תמיסו להם כל מיני שוקולדים, עם סוכריות צבעוניות, תנו להם ככה ארוחת ערב בבית בכיף, שימו להם ככה באמצע השולחן, הם טובלים, מקשטים את זה כמו שהם רוצים, תעשו תמונה משפחתית ותנו ביס ראשון, תתענגו. באמת, זה כיף. אז בזמן שאמא שלי שמה את הריבה, אני הולכת לפזר את האבקת סוכר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. אמן. אוי, אולי. אם לא מצלחלכים באף סימן שלא הבאתי בסמו שצריך.